מוחצים אחד את השני על הגיר, זה התחלה משעממת. נדב רוקד ריקוד מצרי. אילי מרפיל אותו על המזרון. האם הוא על הגב? נדב עדיין לא על הגב, הוא על הכתף, הוא מתהפך על הבטן. אילי יושב על התחת שלו עכשיו, יושב לו על העורף, עושה לו עיסויים בראש. נדב מנסה לקום, אילי קם מעליו, נדב מנסה לקום, אילי מוחץ אותו שוב. אילי מנסה לעשות איזה משהו. הוא מוחש אותו על המזרון. נדב מנסה לנגוח בו. אילי מפיל אותו. אילי מפיל אותו. אבל עדיין הוא על הבטן. נדב קם, אילי עדיין לא. נדב מפיל. מנסה להפיל את אילי. שניהם קמו. שניהם עושים משהו מעניין. את האמת שהוא לא סתם משעמם. אני יוס. ועכשיו לפרסומות. אני עושה פה גלגלת. גלגלת השבוע. מלפפונים בחינם. מלפפונים בחינם. אני מחלק. למרות שתבואו, תראו שזה דולר. אפילו יותר. קמצנים. והם חוזרים לשידור. והם מפילים אחד את השני. אתה כמעט מפיל אותו על הגב.